משחקי ליגה אחרונים. אשתקד בעונה שעברה, פעמיים הפועל באר שבע מנצחת. כן, אז יש קצת קהל באצטדיון טדי, יש כדורגל כאן באצטדיון טדי, עוד מעט המפגש הזה בין בית"ר ירושלים להפועל באר שבע, הרכבים בזריזות, סילבה בשער, מורוזוב, דגני, גוטליב ומזרחי, עזריה וסורו, מוזי, יונה, שועה וג'ורד, ה-11 של בית"ר ירושלים, לעומת ההרכב של הפועל באר שבע, עם ניב אליאסי בשער, עם פליטר, אבו עביד, ויטור ולופז, בדה, שמיר, בררו, ספר, חתואל ולמעלה בחוד, אלון תורג'מן. ספר מהצד השני, אנשי המפתח בשתי הקבוצות, העיניים מופנות אליהם, והנה יצאנו לדרך עם המפגש הזה. בית"ר ירושלים מתחילה את ההתקפה הראשונה שלה, עם כדור של אדי גוטליב אחורה על השוער שלו, מיגל סילבה, הפורטוגלי, השנייה שלו כאן. הייתה מידע של פליטר שבכלל אפשרה למזרחי לקבל את הכדור. הנה שועה, נותן את זה יפה לעדי יונה, שמוצא שם שחקן בצד יפה, כדור לכיוון הרחבה, ובאר שבע מסתדרת עם זה, אבל לא מספיק טוב. בעיטה ראשונה לעבר השער, בעיטה של דן עזריה. אפשר לרשום איום ראשון במשחק. כן, אמרת שבית"ר לא יוצאת קדימה, זה היה בזכות הלחץ של באר שבע, כשהיא מצליחה לגבור על הלחץ, תראה כמה שחקנים יש לה בסביבת הרחבה, כולל דן עזריה ועדי יונה שנמצאים על הכדור החוזר. דן עזריה הצליח להשלים פעם אחת העונה 90 דקות. גם היום הוא פותח, מקווה לא להיות מוחלף. ניב פליטר, גם כן אחד מהשמות החדשים ככה בהפועל באר שבע, שמצא לעצמו מקום בהרכב. סך הכל הופעה שלישית. היה שם רעיון יפה של אבו עביד, אבל הכדור לא עבר. הנה באר שבע עם ניב פליטר שמרים את הראש, מנסה להכניס כדור לתוך הרחבה. חתואל הולך ואוסף את הכדור שם בקצה השני, גרגורי מורוזוב דולק אחריו, אדר לופז, שוב רותם חתואל, אלון תורג'מן בתוך הרחבה. חתואל חושב מה לעשות רגע, מוסר את הכדור שלו, ניסיון בנגיעה אחת של בדש, נגיעה לא הכי מוצלחת, ועכשיו ניסיון של שועה לרוץ קדימה. הופה, הוא עושה כאן עבירה. ירדן שועה עם 5 שערים, 3 בישולים. פה הוא ניצל מצהוב בעבירה הזאת. לגמרי. זה מצב מסוכן, אלון תורג'מן עובר את השוער, והפועל באר שבע עולה ל-1-0. 7 דקות וחצי מהפתיחה, הפועל באר שבע ביתרון, עם מהלך שמתחיל אצל אנטוניו ספר ונגמר אצל אלון תורג'מן, שחוגג עכשיו את שערו השלישי בליגה. באר שבע 1, בית"ר ירושלים 0. ימני ברגל, אבל עדיין מצליח גם לעבור את השוער וגם לבעוט לשער. ההגנה של בית"ר חולמת. מרון ג'ורג' הגיע אלינו מהליגה השנייה בצרפת, העונה עם 3 שערים. הנה כדור לכיוון הרחבה, יש שם טעות, ועדי יונה עובר את השוער ומשיג את השוויון. בית"ר ירושלים חוזרת 1-1. עדי יונה כובש משחק ליגה שני ברציפות, מנצל שם את הטעות, את ההתמהמהות. הוא השחקן שאבוקסיס רוצה לראות אותו מתפתח, אז גם כדור טוב כמובן של ירדן שועה, מנצל את הטעות, ותראה את הזריזות שלו פה, ימין שמאל עובר את השוער. אז עדי יונה משיג את השוויון לבית"ר ירושלים אחרי המסירה הנהדרת של ירדן שועה, ועכשיו ספר הולך אל השער עם בעיטה שטוחה והכדור בידיים. יכול גם לחתוך לאמצע, יכול גם לפרוץ על הקו. לדעתי בית"ר לא מפעילה מספיק את קו ימין שלה, גם מורוזוב וגם מוזי. אבל היא מפעילה את יונה ואת שועה, ושועה הולך אל השער מפה! וואו, עזבו את זה שאני אוהד בית"ר. גם אוהדי הפועל באר שבע חייבים להודות. זה גול מטורף. טוב, תמשיכו לצפות. מה תגידו על זה? יא
הראשונה במשחק הזה. עוד מבט אחד אל הביתה הזו של ירדן שועה. יש לו את כל החבילה, הוא יודע למסור, הוא יודע לבעוט, הוא יודע כדורגל. אם פספסתם את השער, לא נורא. אתם תראו אותו כל השבוע, בכל פינה אפשרית, כי זה אחד השערים היפים שראינו בשנים האחרונות בישראל. דיוק, עוצמה, כל ההתקפה כולה. ולא היה לנו ספק שאם יהיה משהו כזה בבית"ר ירושלים, זה יהיה קשור לירדן שועה. גם עדי יונה שהוביל איתו את ההתקפה הזאת, אבל ירדן שועה אחראי לכל דבר טוב שקורה בבית"ר ירושלים. מכניס לתוך הרחבה, זה מיורד שם. בית"ר של שועה ושל יונה, והפועל באר שבע שתמיד מגיבה. מיירון ג'ורג', הוא צריך להמתין לחברים, ואחד החברים קוראים לו עדי יונה, והוא מוסר את זה טוב למוזי שמכניס לתוך הרחבה. זו הזדמנות של בית"ר, והכדור הזה בורח לו לניב אליאסי, וזה 3-1 לבית"ר ירושלים. בישול של מזג האוויר. בדש, אבל גם הגנה טובה של בית"ר, וזה המהלך שמסיים את המחצית. מסתיימת לה המחצית הראשונה באצטדיון טדי. מה שהתחיל עם הפועל באר שבע מסתיים הדהד. טעות גדולה של השוער בתכלס. אין מה לעשות, בית"ר יותר טוב סתם. גורדן עלי שמיר שחלם קצת, ועכשיו חתואל משתחרר. גנח לוקח את הכדור, עדיין גנח ברחבה, שופט מצביע על הנקודה הלבנה, כדור עונשין מ-11 מטרים לטובתה. גם בהשתלטות פה על הכדור אל מול מורוזוב, ובטח בהטעיה הזאת שהוא עושה לדגני. גני אמנם מרים את הידיים אחרי השריקה, אבל הוא אפילו לא ניגש להתווכח עם השופט. כן, יש שם ביתה. אצטדיון שהוא כל כך מכיר, במגרש הביתי מבחינתו. גיא בדש מול מיגל סילבה. הנה זה בא, והוא מגלגל את זה בצורה בטוחה אל הרשת. והפועל באר שבע חוזרת 3-2, מחצית שלמה לפנינו. באמת שזה יכול ללכת לכל כיוון. מהרגע שנשרק הפנדל, ברדה אמר שבדש היווט אותו, וראינו את גנח ככה רוצה לבעוט, מתווכח. יש כאן עבירה. יש כאן עבירה. ואפילו כרטיס צהוב. עבירה על גנח. ומוזי. אמרנו, לאורך כל העונה היא מגיבה ומנסה רק לפתור בעיות, עכשיו היא יוזמת בעיות לקבוצה השנייה. בינתיים ספר לחתואל, וחתואל מבקש לקבל את הכדור הזה מול השוער! 3-3! דקה 58! רותם חתואל מתגנב שם לתוך הרחבה, מקבל את המסירה הזאת שהוא רצה. גם המסירה של חתואל, גם הכניסה שלו לעומק, אבל בעיקר תראה את המאבק הפיזי שיש לו אל מול הבלם של בית"ר ירושלים, אל מול דגני, גובר עליו וגם מצליח בערמומיות. אז כשהשלוש של בית"ר מסתכל במראה, הוא רואה את השלוש של באר שבע. במראה. כדור נהדר נכנס שם לחתואל בתוך הרחבה, הוא רוקד, הוא מחפש את המסגרת, והכדור שלו בחוץ. המסירה הייתה שם של ספר, ובאר שבע פתאום מרגישה טוב, הקהל של בית"ר מרגיש פחות טוב. ספר הוא זה שגם הוריד את הכדור ראשון וגם נתן את הכדור לחתואל, מעורב באמת בהתקפות הטובות של באר שבע. פה חתואל היה צריך להרים את הראש אולי קצת לפני, לנסות באותה מהירות שהגיע למצב גם למסור את המסירה חזרה למרכז הרחבה. צער אלימלך, מה אתה שומע? כן, יוסי אבוקסיס מסתובב אחרי השער השלישי לספסל ואומר, אני לא מאמין שזה 3-3. עוזר המאמן גל כהן גם מסתובב עכשיו ואומר, אני לא מאמין, מה קרה לנו? הפסקנו לשחק, לא הגענו, ויש כאן עוד רגע יהיה חילופים, פריידי ייכנס, אופיר קריאף ייכנס, גם אשכנזי מגביר את החימום כרגע. וואה, אז כאילו חילוף משולש הוא הולך לעשות. כן, או יוסי כפול או אבוקסיס משולש. לא מרוצה, בעיקר משחקני השדרה המרכזית שלו. הוציא כבר את דן עזריה. הופה, תראו את זה. בעיקר אני מרגיש שבית"ר צריכה מישהו שיבוא רגע וירגיע. כן? ירגיע. אז גם אשכנזי, גם קריאף הם מסוג השחקנים שבאים, מבקשים את הכדור לרגל, מנהלים את המשחק. ופריידי ייתן את העוצמה מקדימה, כי מיירון ג'ורג' היום הוא לא נמצא במשחק, לא מעורב, לא נוגע מספיק בכדור, לא מאיים בכלל מבחינה התקפית.
אז בפעימה אחת יוסי אבוקסיס עומד להכניס כאן 3 שחקנים, גם את קריאף, גם את יובל אשכנזי וגם את פריידי. בינתיים הכוון מסמן שם לשופט לפפיר, וזה מוביל לשליפת כרטיס צהוב. כן, כשטימותי מוזי עם הכדור, עם הפנים למגרש, הדרך היחידה לעצור אותו היא כנראה כזו. אחד השחקנים המהירים בליגה עם הכדור ובלי הכדור. צהוב לעדר לופז. כדור חופשי לבית"ר ירושלים. שעה שאנחנו משחקים כדורגל בטדי ונהנים מכל רגע. 3-3. כדור יוצא החוצה. אם בית"ר מוכנה יכולה לבצע את החילוף שלה עכשיו. אני רואה שעוד קצת הכנות שם. בינתיים אורל דגני נותן את זה לאורי דהן שכבר עושה את זה שמאלה. ליאון מזרחי. כדור מוחט אצל מורוזוב. או איזה כדור טוב שלו. שועה מנסה לעשות סיבוב. טיבי חיכה לו בקצה הסיבוב. שמיר. תורג'מן מעט שם. ועכשיו שועה מכניס כדור עומק. אוי! הצליח להגיע אל הכדור הזה שם מיירון ג'ורג', אבל יציאה טובה של אליאסי שבעצם מחבק קצת על ההגנה שלו. גורדנה בורח פעמיים, אבל אחרי התיקול השני הוא כבר לא יכול להמשיך, אבל השופט מאפשר לו להמשיך בינתיים. אנחנו רואים שאולי יש פה פציעה קצת יותר רצינית, לפחות לפי התגובה הזאת. כן, התגובה של תורג'מן. כן. שוב אתם מוזמנים לבחור את שחקן החודש של שופרסל. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. באר שבע גם שמה שחקן אחד שישכב מאחורי החומה, וירדן שועה מקבל את האות מהשופט והולך אל השער, וזאת הצלה של ניב אליאסי שפשוט זורק את עצמו ונוגע בכדור. ועכשיו שמיר, הלכנו לצד הרחוק יותר. סטויאנוב, זה בדש הולך אל השער והכדור קופץ ומגיע לידיים של מיגל סילבה. לא רעיון רע, לבעוט מרחוק, אמרנו גם תנאי מזג האוויר, ראינו גם את השער שכבש מורזוב אל מול אליאסי במחצית הראשונה. הבעיה היא שבאר שבע ב10 דקות האחרונות נעלמה, וזה הניסיון ההתקפי היחידי שלה. כן. אנחנו פחות או יותר נכנסים ל10 הדקות האחרונות. שוויון גם בניסיונות לעבר המסגרת של שתי הקבוצות. קריאף, מוסר את הכדור. הולך אליו פריידי. מקבל אותו עכשיו בחזרה. מוזי בתוך הרחבה. יש עוד תנועה גם של שועה, ושועה כמעט מגיע. והיה ניסיון של מוזי שזרק את עצמו לעבר הכדור. למזלה של באר שבע הוא לא התחבר אליו. כן, אבל זה לא היה נראה רחוק. ממש לא. סורו עם מורוזוב. שוב אסמאעיל סורו נותן את זה לשועה. שועה מוסר יפה למוזי, ומוזי למרכז. זה גול עצמי, זה שער עצמי, וזה שער שמחזיר לבית"ר ירושלים את היתרון. 4-3 לבית"ר ירושלים. מי שמכין אותו למרכז, הנה זה בא, והכדור נכנס. מתארגנת להתקפה משלה עכשיו. הכדור הולך לתוך הרחבה, גנח מכין אותו למרכז, הנה זה בא, והכדור... אני אוהד בית"ר, אבל כל הכבוד על הגול הזה. סטויאנוב! 4-4! שפשפו את העיניים! הכדוריאל שלנו פורח! מצטער מזה, יותר מזה אני לא יכול להראות ב-55 מנועים. אני אוכל להראות יותר מ-15 דקות. יאללה ביי.